הפרשה שלנו זה פרשה של השידוכים. יש בפרשה שני שידוכים. שידוך של יצחק, נקרא זיווג ראשון, ושידוך של אברהם, זיווג שני של אברהם. השנה זה שנה מיוחדת לשידוכים. זה פרסמו מהרב גינסבורג רמז יפה, תשע"ב, גימטריה העשה לו עזר כנגדו. זה עניין מיוחד עם שידוכים השנה הזאת. נתבונן בשני השידוכים האלה. נתחיל מהשידוך השני, שידוך יותר מסובך. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה. אחרי שהתאלמן לקח אישה שנייה. אחרי שחיתן את הבן שלו לקח אישה שנייה. יש לכאורה מחלוקת בחז"ל אם זו הייתה אישה חדשה או זה הגר בעצמה. בזוהר עצמו יש סתירה. מקום אחד כתוב שזה אישה אחרת, מקום שני כתוב שזה הגר בעצמה, כמו שרש"י אומר. ברי הקדוש כתוב שזו הייתה אישה שלישית. הוא אומר שאברהם היו לו 3 נשים, אחת משם, אחת מחם, אחת מיפת. שרה משם, הגר מחם וקטורה מיפת. אם נרצה ליישב את הסתירה הזאת, נצטרך להגיד שלעולם זו הייתה אותה אישה, זו הייתה הגר, כמו שאומר רש"י. רק עכשיו נכנסה בנשמה חדשה, כמו עיבור נשמה. נכנס בנשמה משורש יפת, לכן היא קיבלה שם חדש, שם קטורה. כל פנים היה פה כמו זיווג חדש, שידוך חדש. נשאלת השאלה, בשביל מה אברהם צריך את השידוך הזה? בשלמה בהתחלה, מה שלקח את הגר, אומר הרי הקדוש, שהיה צריך להתנקות מהקליפות לפני שמוליד יצחק, כיוון שאברהם היה בו זוהמה מכוח ההורים שלו, בפרט, כמו שכתוב בארי, שהיה בן נידה. אז צריך לנקות הזוהמה, אז היה צריך להוציא את כל הזוהמה בישמעאל. אבל אחרי שכבר הוציא אותה, התנקה, והוליד כבר את יצחק, מה יש עכשיו לעשות? וכתוב בארי מפורש, שגם פה עוד להמשיך להוציא את הזוהמה. איזה זוהמה? מה יעזור עכשיו שיוציא? רואים מכאן יסוד גדול, שגם אחרי שאדם הוליד ילד, עדיין יכול לפגום בו. כל זמן שהוא מגדל את הילד, עדיין יש השפעה מהמעשים של אבא על המעשים של הילד. יכול להיות שמזה, מכאן, המקור של אלקוטי מוהר"ן, שאומר שהאדם יכול לעשות תשובה, בזה לתקן את הבן שלו. הבן שלו שהתקלקל על ידי שאבא עושה תשובה, זה יכול להשפיע על הבן. מאיפה לקח שיש השפעה מאבא לבן גם אחרי שהבן גדל? וזה המקור, כמו מאברהם, שלקח עוד אישה בשביל לשמור על הניקיון של יצחק. אבל יש פה שאלה. זה ברור שכמה שאדם יכול לתקן אחרי שנולד, יותר טוב יכול לתקן לפני שנולד, זה פשוט. זה לטמן דפליג. השאלה שם משמואל, אז אם כן, מדוע אברהם לקח את כתורה רק אחרי שנולד יצחק? היה צריך לקחת אותה לפני שנולד יצחק. שאז היה בירור יותר טוב. מכוח השאלה הזאת, אומר השם משמואל חידוש עצום. אברהם אבינו לפני שנולד יצחק, לא היה יכול לעשות את התיקון הזה שעשה עם כתורה. מדוע? מה שהיה פסולת אצל כתורה, אפילו שכתורה כבר עשתה את התשובה וקשרה את עצמה ופרשה מכל העבודה זרה.
כלפי המדרגה של אברהם שזכה לה במה שהוליד את יצחק והעקדה שלו, כלפי המדרגה הזאת היה פסולת, משהו בידי כתובה. אבל לפני שהגיע למדרגות האלה, זה לא היה נחשב פסולת לגביו. לא היה שייך התיקון הזה. זאת אומרת, יש כזה מצב של אדם, שמה שהיה אצלו אתמול העבירה, אז היום זה מצווה. זה דבר הפוך. יש אדם שמה שאתמול היה אצלו מצווה, היום זה עבירה. ככה גם פה. מה הראיה? אומר, הרמב"ם פוסק שבני קטורה חייבים במילה. בני ישמעאל פטורים במילה. רואים שיש הבדל בין בני קטורה לבני ישמעאל, שבני קטורה הם יותר מעולים מבני ישמעאל. עד כדי כך שבני קטורה חייבים במילה. אז לכן, מתי הם נחשבו פסול לגבי אברהם? רק אחרי שהוא נימול, אחרי שאת יצחק, ומעל גם את יצחק, הגיע למדרגה הגבוהה שלו, אז הם נחשבו גם כן פסולת לגביו, ואז הוליד אותם להוציא גם את השיריים האלה של פסולת שעכשיו נחשבת אצלו פסולת. מכאן מוסר גדול. כל אדם נכנס לישיבה, לומד, מתקדם שם. יש דברים כאלה שבזמן שנכנס, זה היה נקרא אצלו מעלה, היה נקרא אצלו מצווה, וכשהוא גדל יותר, זה כבר נקרא אצלו חיסרון. וכך האדם עולה ממדרגה למדרגה. לכן אדם צריך כל שנה לבדוק עצמו מחדש, איזה מצב הוא. ייתכן שמה ששנה שעברה הוא עשה, שהיה נקרא דברים טובים, השנה זה לא דברים טובים בשבילו. יש לזה הרבה דוגמאות עבודת השם. כל אחד יעשה חשבון הנפש, הסדר היום שלו, התפילות, על ההתבודדות, הלימוד, מה שהוא לומד. יראה שייתכן שדברים כאלה ששנה שעברה אמרו לו תעשה דווקא ככה. השנה צריך דווקא לא לעשות ככה. צריך לראות איפה הוא אוחז. ולא ילמד מה שאחרים עושים. כל אחד לפי המצב שלו, זה התיקון שלו. יש איזה משל ידוע עם בעלי המוסר. המשל הזה כבר כתוב בקדמונים, בספר משלי שואלים של אחד מהראשונים. כתוב שם שהיה אדם כפרי, יהודי כפרי. היה לו שדות, היה לו סוס שיוצא איתו כל מיני עבודה בשדה. והיה לו גם כלב בבית, כלב שעשועים. הסוס היוצא קום, עובד עבודת פרח כל היום, חוזר, שם אותו בעורבה, שם יש רוחות, נכנס עם הגשם. הכלב הזה נכנס הביתה, ליד התנור, אוכל שיריים מהשולחן. הסוס היה מקנא בכלב. מה זכה הכלב לכזה יחס? החליט לעקוב אחרי הכלב. איך יעקוב אחרי הכלב? בוקר אחד עשה עצמו שהוא חולה. חולה, לא הולך לעבודה היום. טוב, עזבו אותו, הלכו לבד. ואז הסוס יושב ככה לפתח העורבה שלו, ועוקב כל יום אחרי הכלב לראות מה הכלב עושה. רואה את הכלב מתגלגל על הדשא, משחק לו, לא עושה שום דבר מועיל. מתפלא, אז מה זכה הכלב ליחס הזה? טוב, מגיע שעות אחרי הצהריים, ולבית חוזר מעבודה עם הבן שלו. הם באים, הוא רואה שהכלב רץ לקראת הבעל הבית וקופץ עליו, מחבק אותו מכל הצדדים. הוא אומר, זה הסוד של הכלב. מיד הסוס גם כן רץ במהירות וקופץ על הבעל הבית, שם עליו את הרגליים שלו, הכתפיים של בעל הבית. טוב. הבן של בעל הבית תפס את הקלשון שלו ותקע בסוס וכמעט הרג אותו. אז אומרים בעלי המוסר, זה אומרים שהאדם לא יחכה את השני, כל אחד את העבודה שלו. יש אחד שהעבודה שלו יתפלל דווקא
דווקא בציבור, התפלל ביחיד, זה בשבילו זה חיסרון, נעתנו דברים בציבור. ויש אחד שגם מדרגה כזאת, שבשבילו תפילה בציבור זה ירידה. צריך להתפלל ביחיד, שאז הוא מגיע יותר גבוה. יש אחד שהולך להתבודד בשדה, הולך שם, והולך עד שהוא חוזר, שם הוא מקבל את ההתעוררות שלו. יש אחד שהפוך, שם זה רק מזיק לו, שם מגיע לפחדים ונפירות נפולות וכל מיני נזקים, ועדיף לו שיתפודד באיזה חדר סגור. כל אחד לפי המצב שלו צריך לבדוק את עצמו, ייתכן יש אותו אחד, שנה שווה ככה ושנה הוא ככה. אז ככה זה כל שנה צריכים גם ללמוד את סיפורי התורה מחדש, ולראות אותם לפי המצב שלנו בשנה הזאת. אני אתבונן בסיפורים של הפרשה, לפי מה שנראה השנה הזאת. בעניין הזה של אברהם וקטורה, אפשר להציע עוד עניין. אם נבדוק מי הבנים שהוליד אברהם מקטורה, רובם לא מוכרים, יש שם רק אחד או שניים שמוכרים. מדן ומדיין, שמופיעים אחרי זה בתנ"ך. זאת אומרת, מדיין הידוע של התנ"ך, פשוט זה מבני קטורה. מה אנחנו יודעים על מדיין? ממדיין יצאה ציפורה, הפרידה טובה. כמו שמעמון ומואב יצא פרידה, יצאו פרידות טובות. גם מדיין יצאה פרידה טובה, יצאה ציפורה, אשת משה. וגם יתרו עשה תיקונים לא קטנים, כתוב בארי. יתרו תיקן את הרע שבקין. כן. אני כן, אפשר לומר, זה התיקון שעשה אברהם בזה שהוא לקח את הגר שיצא מן הציפורה. את קטורה. מישמעאל לא יצא שום דבר טוב. אבל מקטורה יצא ציפור. גם אשתו של אלעזר הייתה מבנות יתרו. שתי נשים אפילו. גם יעל אשת חבר הקיני. אז יש כמה תיקונים שם מזה. ייתכן שבזה אפשר בסוף ימיו בא אברהם לתקן גם את העניינים האלה. יש דברים שבשעתם הם נראים כמו קלקול, ורק אחרי זמן רב מבינים למפרע מה היה התיקון שם. אברהם אבינו, כתוב שהאיברים שלו היו נמשכים לבד לדברים טובים. הוא הרגיש שפה יש לו תיקון. זה לא משנה אם הוא ידע בדיוק מה התיקון או לא, אבל הוא ידע שפה יש תיקון. לכן הוא לקח את קטורה. ככה זה גם עם זיווג של אדם. אם זיווג שני ככה, כל שכן זיווג ראשון. לפעמים אדם מרגיש שזה הזיווג שלו. בדרך כלל זה הולך הפוך. בדרך כלל מנסים לשדך, ואחד מהם או שני אומרים, לא נראה לי, לא נראה לי. בדרך כלל זה ככה. ורוב רובם של המקרים, הלא נראה לי, זה סתם דמיונות. אבל יש מקרים הפוכים. יש מקרים שהאדם מהצד אומר, תשמע, זה לא נראה מתאים בכלל. והם כן רוצים. הם מאוד רוצים. בדרך כלל המקרים האלה זה כן הרגשה אמיתית. האדם מרגיש שהוא כן רוצה, בלי דבר שכלי. אין בו משהו חיצוני. לא שאם יש משהו חיצוני שמושך אותו, אז זה יצר רע. יש שם איזה כבוד גדול, יש שם יופי, יש שם כסף גדול. אז זה יצר רע. אבל אין שם איזו סיבה חיצונית שמושכת אותו. הוא מרגיש שהוא נמשך מאוד לזה. והדדי, שני מרגישים ככה. בדרך כלל זה כן סימן שזה זיווג אמיתי. יש הרבה סיפורים כאלה.
דברים שאין שום היגיון, וזה הלך בצורה הכי טובה שיכול להיות. אנחנו לא יודעים מה השמיים רוצים. אנשים עושים להם מחסומים, לא כזה ולא כזה, יצרה דף כזה, דף כזה. ודווקא ברסלבי, ודווקא כזו, ודווקא חסידה של זה, וחסידה של זה. מה אדם יודע? מה אדם? אדם לא יודע מה התיקון שלו. זאת אומרת, התיקון דווקא משהו אחר. אני מכיר אחת שהייתה מתפללת בבית כנסת, איזה מקום בעיר שהיא גרה, היא תורה מעזרת נשים, איזה בחור אחד מגיע מדי פעם, או הפוך, בחור שמתפלל, והייתה בחורה מגיעה של עזרת נשים. היא התפללת שם חזק, איך נוצר קשר, ורצו להתחתן. התחילו לברר על הבחורה הזאת, התברר שהיא גרמניה. גרמניה, לא פחות לא יותר. גיורת גרמניה. ההורים שלה גויים, גמורים. שמעו את זה ההורים, הסבא, הסבתא, איזה רעש, איזה בלגן שעשו. חס ושלום, אבל הם רצו. הוא מאוד רצה אותה, והיא רצתה אותו. והרגיש שהיא מחזקת אותו. הודיעה הסבתא, אם אתם מחתנים, אני לא בא לחתונה, מודיעה לכל הדודים שלא יבואו לחתונה. ועשו רעש גדול. אמרו שלא עוזר כלום, הם רוצים להתחתן. אז אחד המשפחה, אחד הדודים ניגש אליי, אני יכול לברר, שאני אשאל, מי שאני שואל, מה עושים? מה עושים? אז שאלתי, קיבלתי תשובה, מה רוצים מהם? זה הזיווג שלו, מה רוצים? זה הזיווג שלו. טוב, ניסו לפייס אותם, שלא יפריעו, זה, עד שישלימו בדיעבד, להתחתנו. עשו להתברר שמכל השידוכים של המשפחה, זה השידוך הכי מוצלח. הכי הצלח מכל השידוכים של אותה משפחה. מה נדים? לא יודעים. והיא חיזקה אותו, והעלתה אותו הרבה יותר ממה שהיה מקודם. אני יותר חזק מכל האחים שלו. לפעמים אנשים לא יודעים, שהשדה אומר לו, זה דמיונות, שאומר כן, אז אם אין פה סיבה חיצונית, אז בדרך כלל זה הרגשה נכונה. אז זה אברהם וקטורה. אברהם מרגיש שיש לו פה תיקון. זה לא חייב להיות שידע שיצא מזה ציפורה, שיצא מזה אשתו של אלעזר, שיצא מזה יעל. לא חייב להיות שידע. הוא הרגיש שפה יש תיקון. אפילו אם קטורה זה הגר, פעם ראשונה היה אכזבה ממנה, אבל עכשיו יהיה בסדר. ההרגשה הזאת הייתה אמיתית. אז זה לומדים מהסיפור של קטורה. מה לומדים מהסיפור של השידוך הראשון? שידוך של רבקה. ויצא יצחק לפסוע בשדה. מכאן לומדים שיצחק תיקן תפילת מנחה. יצא את תפילת מנחה. אומרים המפרשים שבתפילה הזאת הוא גם ביקש על השידוך שלו. מאיפה יודעים את זה? לא יודע. אם חז"ל לומדים את זה תפילת מנחה, אז פשוט זה התפילה הקבועה. כנראה שהרי לא היה אז נוסח קבוע של תפילה של כנסת הגדולה. כל אחד התפלל לפי מה שהוא מרגיש, אז מסתבר אם יצחק יתפלל כל פעם מנחה, מה שהוא צריך, לא נוסח קבוע. כל מתפלל בשעת מנחה על מה שצורך השעה. וכיוון שהצורך השעה היה לו שידוך, אז מסתם הוא יתפלל על זה לשידוך. ועל זה נאמר, תראה מקרוב ואני אענה. לפני שגמר להתפלל, כבר הגיע רבקה עם הגמלים. אז זה הלימוד מהשידוך של יצחק, שידוך שבא ידי תפילה. שהתפילה משפיעה שלפני שגמר את התפילה, כבר יש תוצאה. אבל יש פה עוד דבר בשידוך הזה.
מוצאים אצל אברהם ושרה, שהם היו זוג מגיל צעיר, התחתנו בגיל צעיר, חיו ביחד 100 שנים בערך. וכמובן שחיו בטוב, אבל בכל זאת היה מקרה ששרה התרכזה על אברהם, צעקה עליו, חמסי עליך, ישפוט השם ביני וביניך. ממש צעקה עליו. מה השם שאישה צועקת על הבעל, לא צריך להגיד פה, פה כולם יודעים, זה היה פה המרכז פה של ענייני שלום בית. אבל רואים פה דבר פלא. מה היא צעקה עליו? מה היא רוצה? היא נתנה לו את השפחה שלה. הוא לא רצה לך את השפחה, הוא רצה את השפחה שלה. הוא לא ביקש אותה, לא רצה אותה. היא הכניסה לה אותה. ואז השפחה הרגישה יותר מדי טוב. התחילה להתרברב. ושרה נשגעה. מה השם אברהם? מה היא רוצה שאברהם יעשה? אז מישהו אמר פעם, לומדים מכאן, שככה זה אישה. זה אישה. היא גורמת, בסוף יש לה טענות. אבל בכל זאת, שרה זה שרה. אם מדייקים לשון הפסוקים, זה כך. שרה אומרת לו, הנה שפחתי לפניך, שפחתי. וגם אחרי זה, התורה קוראת לה שפחת שרי, שפחת שרי. מדייק מזוהר החיים הקדוש, שאברהם לא שחרר את הגר. בדרך כלל, עדיין יש לו שפחה, והוא מתחתן איתה, אז הוא משחרר אותה בשביל להתחתן איתה, לא לוקחים שפחה. היינו מצפים שאברהם, שהוא לוקח את הגר, למה שהוא ייקח שפחה? אברהם קיים את התורה, אסור לקחת שפחה. אלא צריך לשחרר אותה קודם, אחר לקחת אותה. ואילו פה רואים שממשיכים לקרוא לה שפחה. גם מלאך קורא לה שפחת שרי. מדוע? צריך לומר שאברהם מצידו היה מוכן לשחרר אותה. השרה לא הסכימה. שרה רצתה שתישאר שפחה. היא לא עשה צרה שתהיה עוד אישה. בתור שפחה, כן. בוא נעלה שפחתי. אברהם קיים רצון שרה ולקח אותה בתור שפחה. אחר כך, ותרא כי ירדת ותקל גבירתה בעיניה, היא התחילה להתנהג לא כמו שפחה, אלא כמו אישה. אז זה שרה באה וטענה אל אברהם, חמסי עליך. למה אתה נותן לה להרגיש כמו אישה? היא רק שפחה. אתה צריך להסביר לה כמו שהיא רק שפחה. אברהם אבינו, בגלל תכונת החסד שהיה לו, הוא התנהג גם לשפחה כמו לאישה, הוא נהג כבוד לכל אחד ואחד. לא נתן לה להרגיש שהיא שפחה. לא בגלל ששחרר אותה, כך היה ההנהגה שלו. להתנהג גם לשפחה כמו לאישה. השרה נפגעה מזה. למה אתה עושה ככה? השרה באה לצמצם את אברהם. אברהם היה חסד פשוט. חסד בלי הגבלה. רק את הטוב שבכל אחד. אפילו על סדום, שהתורה מעידה רעים וחטאים להשם מאוד, גם שם הוא מחפש זכות עליהם. שרה באה לצמצם אותו, לא. יותר מדי טוב עין, זה מזיק בסוף. אתה נותן מקום לפושעים. צריך גם לפעמים, בשביל הטוב, בשביל החסד, צריך לפעמים להשתמש גם בדין. זה נקרא גבורה שבחסד. זה העניין של שרה. גרש האמה הזאת ואת בנה. זה גבורה שבחסד, צד החסד. בגלל שאנחנו דואגים ליצחק, בגלל הדאגה ליצחק, בגלל החסד עם יצחק, צריך לגרש את האמה. זה העניין של שרה. אצל רבקה. מצד אחד רואים שגם רבקה מנסה לחנך את יצחק. רואים? יצחק מקרב את עשיו ורבקה אוהבת את יעקב.
יצחק רוצה לברך את עשיו, ורבקה מסדרת אותו ככה, מכניסה את יעקב. אז גם היא מתערבת לו בעניינים, לא פחות משרה. אבל רואים הבדל עקרוני בין צורת ההתערבות של שרה לצורת ההתערבות של רבקה. שרה שהיא באה צועקת עליו, חמסי עליך. רבקה לא צועקת עליו, לא מצאנו בשום מקום בתורה שרבקה צועקת על יצחק. לא מצאנו. גם שכואב לה, היא לא צועקת. וכל יותר יכולה להגיד לו, קצתי בחיי מפני בנות חטא. בא לפקות לפניו, לא יכולה לסבול יותר. אבל לא צועקת על יצחק. ופה שהיא רואה את יצחק שרוצה לברך את עשיו, רבקה יודעת בנבואה, לפי הנבואה שהיא קיבלה, 2 גויים בבטנך. ולאום אלוהום יאמץ. היא הבינה שלא יהיה כמו שיצחק חושב. יצחק חשב שאפשר לעשות שותפות ביניהם. יהיה כמו יששכר וזבולון. הכל מהתורה ויפרנס אותו. רבקה ידעה מהנבואה שהיא קיבלה שלא יהיה ככה. ולאום אלוהום יאמץ, שזה קם, זה נופל. לא ייתכן. אז אם עשיו יהיה למעלה, יעקב יהיה למטה. אז לכן היא הלכה להכניס את יעקב. אז נשאלת השאלה, למה לא אמרה את זה ליצחק שתגיד לו? מה אתה רוצה לברך את עשיו, אתה חושב שמשותפים? לא יהיה ככה, כי קיבלתי נבואה. הלכתי לעבר, לבית מדרשו שם ועבר. וכאן אמרו לי בנבואה, שלאום אלוהום יאמץ. ומה איך ייפרדו? שהם ייפרדו, הם לא יהיו ביחד. שתגיד לו את האמת, מה יש? אלא רואים שזה ההנהגה של רבקה. רבקה לא מעיזה לומר מילה ליצחק. הפוך משרה. למה? רבקה היא חסד. שרה הייתה גבורה שבחסד. רבקה היא חסד שבגבורה. היא לא יכולה ככה לצייר את יצחק. אבל יודעת שהיא מוכרחה לעשות פה משהו, אז היא הולכת ועושה לבד, פועלת לבד. אבל לא לצייר את יצחק. זו הנהגה אחרת. נשאלת השאלה, מה יותר טוב? אדם יבוא וישאל ככה, אני רוצה להתפלל עכשיו על אישה. אומרים, איזו אישה כשרה שעושה רצון בעלה? אומרים לך, חסידים, מה זה עושה רצון בעלה? שהיא עושה את הרצון שלו. היא מתקנת את הרצון שלו. אז רואים פה שיש 2 אופנים שמתקן את הרצון שלו. או באופן של שרה, שהולכת וצועקת עליו, עד שהוא מקבל את דעתה, או שהוא עושה מאחורי הגב שלו דברים. יבוא אדם להתייעץ, תשמע, איזה אישה עדיף לי? כמו שרה או כמו רבקה? מה יותר טוב? מוצאים דבר פלא. יש לשון בתורה, שכתוב אצל יצחק ורבקה, שלא מצאנו אותו בתנ"ך אצל אף אחד. לשון פלא. כתוב שם, וישקף אבימלך בעד החלון, והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. כאילו צוחק איתה ביחד. איזה דבר זה? איפה מצאנו כאלה דבר בתנ"ך? מה זה? דברים כאלה. אלא כתוב בספרים הקדושים. זה בא להראות, כאילו זה הזוג האמיתי. הזוג האמיתי זה כאילו צוחקים ביחד. הצחוק של יצחק לא פשוט הצחוק שלו, כתוב המדרש, שכל ימיו של יצחק לא צחק אף אחד בעולם. יצחק, עם הצחוק הגדול שלו, הטיל פחד על כל העולם. כשרואים את יצחק, הם מרגישים התבטלות, הם מרגישים פחד. יצחק לא צעק על אף אחד. לא צעק. אבל מי שראה אותו קיבל פחד. קיבל יראת כבוד. אפילו רבקה, כשראתה אותו, נפלה מהגמל. נבעלה שראתה אותו. מה היא נבעלה כל כך? היא ראתה את לבן, ראתה את בתואל, רגילה לראות אנשים קשים ביותר, ולא מפחדת. הולכת לבד לשאוב מים, לא מפחדת. מה היא נבעלה מיצחק כל כך?
ומראה שראתה אותו הדור וטועה. אתה משהו מיוחד פה זה. משהו עליון פה. כל מי שרואה את יצחק היה מקבל פחד. וזה יצחק המפחיד הזה, שכולם מפחדים שרואים אותו, הדווקא עליו כתוב, הנה יצחק מצג את רבקה אשתו. זה לא פשוט הצחוק שלו. הצחוק של יצחק נקרא שמחה דקדושה. אז ימלא שחוק פינו. לעתיד יצחק יקרא ישחק עם סין. זה השחוק הגדול. יצחק רבקה ביחד. זה גימטריה התפילה, גם גימטריה השירה. זה שידוך שבא תפילה ושידוך שהוא שירה, כולו אומר שירה. ודווקא בשידוך המעולה הזה, שם רואים שהיא עושה דברים אחרי הגב שלו. אבל יש את חי, יודעת מנבואה שכך צריך לעשות. היא עושה. כמה שהיא מבוטלת אליו, אבל יהיה דברים שיודעת שבזה היא צריכה לעשות דברים על דעת עצמה, על דעת מה שהיא קיבלה בנבואה. רבקה באה להמשיך את ההנהגה של אברהם. כשאליעזר רואה את רבקה פעם ראשונה, אומרת התורה, מי זאת רבקה? אומרת, אשר יולדה לבתואל בן נחור. שואל השם משמואל, למה כתוב לשון נפעל? אשר יולדה לבתואל. לא השם, אלא קדושת לוי שזה, הוורדית שובר, קדושת לוי. למה כתוב אשר יולדה? שילדה, ילדה מלכה, נחור. אז זה שיולדה. הוא אומר, מאיפה באה כזאת נשמה אצל בתואל? תראה הרשע גדול. מאיפה באה לבת כזאת? זה היה ידי אברהם. כשאברהם ושרה היו מנותקים מהעולם, היו רוחניים לגמרי, לא יכלו להוליד בגשמי, צריך נס שיולידו בגשמי. הם הולידו נשמות למעלה, הם באו נשמות למעלה, נשמות הגירים. גם הנשמה של רבקה הם הורידו לעולם. בתואל רק הצינור שדרכו היא עברה. לכן אמרת התורה, אשר יולדה לבתואל, יולדה אצלו, או שהוא הוליד אותה. אמנם כתוב בסוף פרשת וירא, ובתואל ילד את רבקה. זה כנראה לפי זה מה שבאו ובישרו לאברהם, סיפרו לה, השליחים, כי זה מה שאנשים ידעו. אבל מה האמת התורה מספרת פה? שלא כי יולדה לבתואל, לא שהוא ילד אותה. ברדיצ'ו דבר נפלא. רש"י מביא שאליעזר שינה מפני דרכי שלום. שכאשר הוא פגש את רבקה, הוא קודם שם את הצמדים על ידיה, ואחרי זה שאל אותה בת מיית. אבל כאשר הוא סיפר את הסיפור על השולחן, סיפר אותו לבתואל ולבן, איך הוא אמר? הוא אמר קודם כל, ואמר לבת מיית, ואחרי זה ועשים הנזם על ידה. הנזם על הפס מן על ידיה. למה הוא הפך את הסדר? שלא ישאלו אותו, איך שמת לה את הצמידים לפני שאלת בת מי? שואל הוורדית שובר,
מה הפירוש? תגיד להם את האמת, מה הבעיה? התפעלתי כל כך מהתנהגות שלה, כזאת בחורה טובה, כזאת ילדה טובה, הבנתי, זה השידוך שלו, אז ישר נתת הצמידים. אחרי ישר, אתה בתמיד, מה רע בתשובה כזאת? מה? אלא אומר, מה פירוש? לא סתם שהוא מצא חן עליו ההתנהגות שלה. הוא אמר לעצמו, איך ייתכן פה, בארם נהריים כזאת התנהגות? ודאי שזה יולדה, היא רק יולדה פה, היא לא נולדה פה, היא יולדה פה. זה אברהם הוליד אותה. זה מראה ילדה שהיא מהתפילות מהייחודים של אברהם. אז אם כן, ודאי שצריכה את הקלה שלו. אם הוא יגיע את זה לבית אוהל ייפגע. זאת אומרת שלא ילדה שלי, זה לא בזכותי הבת הזאת, הילדה המתוקה הזאת. לא אני עשיתי. אז ייפגע. לכן אצלו הוא שינה, כאילו. שישאר לה הכבוד שלו. אז זה העניין של הזיווג של יצחק ורבקה. מה מיורפל בזיווג הזה? רואים שעשו אדם לקדיש שעד שיראנה. יצחק פה לא ראה אותה, לא כלום, כבר הלך אליזר, גמר את העסק, הביא אותה, וצחק לא ראה אותו, לא יודע כלום. אלא רואים פה, זה המשותף לשני השידוכים האלה של הפרשה. כמו השידור של אברהם וכתורה, שזה היה גם נגד הכללים. אם כתורה זה אגר, כבר אתה מכיר אותה, ראית נשוי איתה, וראית את ההתנהגות שלה. אז מה אתה מכניס אותה עכשיו הביתה? מה אתה מאמין לה? אלא מה? הרגשת הלב היה שזה כן בסדר. יצא מזה תיקון. כך גם יצחק ורבקה. רבקה נופלת מהגמל מרוב התרגשות שראה אותו. ויצחק הרגיש גם כשהתקבלה תפילתו. התפלל שידוך ומיד נענה. הוא לא בודק ולא חוקר. לוקח אותה, אוהל 10 עמו. אז זה הלימוד הפשוט הפרשה שלנו, לפעמים. בחור עושים השידוך, לפעמים אנשים חוקרים יותר מדי. מחלטים יותר מדי, מכל החיטוטים בסוף פוסלים את זה. לא צריך לחטא יותר מדי. אדם מרגיש שזה טוב, הכל טוב. לא צריך יותר מדי לחטט, רק מזיק. הדברי חיים ניצן זה היה אומר שאדם מתחתן עם אישה ובסוף מגלה כל מיני מומים שיש לה, כיוון שאשתו על כל פשעים תכסה אהבה. מסתדרים זה. אבל לפני החתונה עדיין לא אשתו. אז כל דבר יפריע לו. אם לפני החתונה יגלה כל מיני חסרונות אצלה, אז יקלקל את הכל. לכן הוא אומר שהפגישות עושים לפני החתונה יכולות לקלקל. כל מיני דברים שאחרי החתונה אז לא יפריע לך. עכשיו זה מפריע לך. יש בדיחה ידועה, אומרים ששטחן הציע למישהו איזה, הציע שידוך למישהו. אמר יעשה אותו אחד עבר תאונה, שבר את הרגל או את היד, איך הוא יכול להציע אותו, מה יגיד? אז הבא לאבא אומר לו ככה, תשמע, אתה לעצמך, אתה לוקח חתן. מתחתנים, עושים חתונה, והכל שמח וטוב ויפה. וחודש אחרי החתונה, או שנה אחרי החתונה, לא עליכם, לא עלינו, החתן חוצה את הכביש, פוגע באוטו, תאונה, והולכים לבית חולים, ותפילות, לא יודעים, הוא יישאר חי, לא יישאר חי, ועושים פדיונות ועניינים, עד שבסוף, וככה, נשאר איזה גידם, או קיטע, מה שנשאר, ככה, זה מה שנשאר בסוף. כמה עוגמת נפש, כמה עוברים עד שמגיעים למצב הזה.
אז אני מציע לך מן המוכן, ישר מוכן, הוא כבר עבר את כל עגמת נפש, כבר מוכן, ככה. כמה זה נשמע בדיחה, אבל ככה זה אמת. באמת יש דברים כאלה. כל האדם עובר מה שעובר. אף אחד לא נשאר כמו שהוא בחתונה. כל אחד עובר מה שעובר. אחד מוקדם, אחד מאוחר. וחיים עם זה. חיים עם זה, מסתדרים עם זה, אדרבה, זה אפילו זה יעשה יותר קירוב ביניהם. צרות משותפות עושות יותר קירוב הדעת. אז לכן לפעמים אומרים עדיף לא לחטט. לא לחטט. רואים יש מצוות חן, רואים זה מה שהוא רוצה, רואים יש השקפות טובות, שירת שמיים, יש מידות טובות. לא לחקור יותר מדי. עכשיו, לא מזמן, היה סיפור מזעזע. היה בחור זקן, אחרי 60 לא היה. בסוף, התחתנה איתו אחת, צירה ממנו ב-20 שנה. טוב, לא יודע מי היה השטחן, איך הוא הצליח לעשות את השידוך הזה, הצליח. התחתנו, ונולדו להם תאומים. טוב. בן ובת. עברו 5 שנים, ולילה אחד, האמא לא קמה, הלכה לישון ולא קמה. היה בת 49, אב בן 70, נשאר עם 2 היתומים. העולם הפוך, לא חושב. ודאי שאנשים ננסו להשפיע, אתה תתחתן עם הזקן הזה, תחפשי בעל צעיר, מה הזקן הזה. אני חשב שהוא יקבור אותה בסוף. אנשים לא יודעים. גם הייתה לי סבתא שהייתה מבוגרת מבעלה ב6 שנים או 7 שנים. מבוגרת הרבה מבעלה. אני לא יודע איך שיתחו ביניהם, עשו. ובסוף, אחרי שהוא נפטר, היא חיה עוד 34 שנים. הוא הספר להתחתן פעם שנייה, ולגבור גם את הבעל השני. אנחנו יודעים. היה מדוע מעשה רבי סר זלמן מלצר, היה אבן העזר. היה בחור מתמיד, בחור צדיק, חוץ לארץ. והציעו שידוך, היה שידוך על הפרק. הוא היה בחור מאוד חלש, מאוד עדין. ואז המשפחה בערה עליו, התחילו לחטט, המשפחה של הכלה. ושמעו שהוא בחור חלש מאוד, והרופאים אומרים שאין לו הרבה שנים לחיות. לא נותנים לו הרבה שנים, אולי 2 יכול לחיות, בחולשה שלו. אז התנגדו לשידוך הזה, המשפחה. אבל הבחורה אמרה שהיא רוצה אותו. היא רוצה. בחור צדיק, בחור ירא שמיים, מה שיהיה, בינתיים, בחור טוב, הכל טוב, מה ידאגת מה עוד כמה שנים? המשפחה התנגדה, מה עושים? אז אמרו, ילכו לשאול את החפץ חיים. טוב. בוא לשאול את החפץ חיים. חצם ענה להם ככה, שיש אנשים בריאים וחזקים שמתים צעירים, ויש אנשים חלשים וחולים שמתים זקנים. ככה. טוב, שמעו את התשובה הזאת, לא הפריעו לה, עשו חתונה. נו, הם עלו לארץ, הוא חי 82, 83 בערך משהו חי. מה אנחנו יודעים? לא לחטט יותר הדברים כאלה של עניין של בריאות, של מחלות. כמובן, מחלת נפש, אי אפשר לחיות עם אדם כזה. אדם חולה עצבים, אי אפשר לחיות איתו. אישה עצבנית, קשה לחיות איתה. אבל דברים אחרים לא צריכים לחטט יותר מדי.
היום מנהגים ענבות חדשות, שואלים את הרופא, משפחה, עושים דור ישרים. איפה שמענו כאלה דברים אבותינו? כך עשו אבותינו, כך עשו ההורים שלנו, איפה עשו כזה? אנחנו ככה עשינו, לא עשינו ככה, מה פתאום הצעה חדשה? יש לי אחד המחותנים שלי, כן, שאחד השידוכים גם רצו אחרת לברר, עשו פרסומת, חתימה של 100 רבנים, לעשות בדיקת דור ישרים. והתחיל לצלצל להם אחד אחד. אמרו דברים מעולם, לא חתמתי ולא זה. חלק לא חתמתי בכלל. חלק אמרו, ראיתי פלוני חותם, אז גם אני חתמתי. אז יצא לפלוני הזה לא חתם בכלל. מכל 100 התברר לו שרק אחד או שניים באמת חתמו. אז זה הלימוד הפשוט מהפרשה, לימוד פשוט. אבל יש פה עוד דברים יותר עמוקים ששמעו על הפרשה. השלושה אבות זה הבניין של כל עם ישראל. השלושה אבות כנגד שלושה בתי מקדשות. השלה הקדוש אומר בפירוש שלו על ההגדה של פסח, שהשלושה אבות כנגד 3 מצות, ו4 אמהות כנגד 4 כוסות. לא פשוט. הוא מסביר כל אחד כנגד איזה כוס. מעשה אבות סימן לבנים. כל פעולה שעשו אבות זה פעולה שמשפיעה לדורות. ועד היום אפשר לקבל מזה. אפשר להוציא מן התועלת. יצחק ורבקה מכינים לבית שני. ככה פשטות. בית שני. בית שנבנה עד נס פורים. נס פורים קשור ליצחק, לצחוק הגדול. יצחק מצחר את רבקה אשתו. פה השורש לפורים. פורים זה הכנה לגאולה, לסמוך גאולה לגאולה. אצל יצחק כתוב, אבימלך השקיף בחלון, רצה לקחת רבקה, אבל לא לקח אותה, רק רצה לקחת. בגלות בבל, גלות של בית ראשון, לפני הכנה על בית שני, ישראל היו בגלות, אבל לא השתעבדו בהם. זה לא כמו מצרים שהיה שיעבוד. היה שיעבוד בבל, לא שיעבוד פרס. היו בגלות. יצחק היה בגלות, על היער וירא בארץ, הוא ירד לפלישתים, הוא הרגיש שם גלות, לך לארץ פלישתים. אבל לא יותר מזה כשהוא עבר למקום אחר, למקום זר. ככה זה הגלות של יצחק, זה גלות עדינה. גם 400 שנה של גלות מצרים מתחילות מלידת יצחק. זאת אומרת שיצחק נקרא חלק מהגלות, אבל זה חלק הקל של הגלות. אפשר לקיים גזירת גלות גם באופן של יצחק. רק עובר דירה, הולך למקום זר, ושם הוא מצליח מאוד. ויצא 100 שערים ויברכהו השם. וכל זאת זה מתקיים בזה גזירת גלות. עצמת ממנו מאוד. מקנים אותו מההצלחה שלו. הוא בגלות ומקנים אותו. ממילא כשאוחזים הפרשה הזאת, כשלומדים את הפרשה הזאת של יצחק ורבקה,
אפשר לעבור גזירת גלות גם בצורה כזאת. בצורה חלקה. גם נגזר על אדם גלות יכול לקיים בצורה קלה. כמו שאומרת הגמרא, היחידה מתכלית איסורים, שאדם מושיט ידו לכיס, רצה לעלות 2 מטבעות, עלו בזה 3 מטבעות. גם בזה הוא מקיים איסורים. יצא חובת איסורים. אז ככה אפשר לקיים גזירת גלות, שאדם הולך למקום מרוחק מהבית שלו. לומד שם, עושה שם מה שעושה, וזה יכול לקיים גזירת גלות, תיקון גלות. מצאנו כאלה דבר בשולחן ערוך. מצאנו. אחד הטעמים של סוכה, אחרי יום כיפור, שהתחלנו גלות, אז יוצאים לסוכה. מה הגלות? יש לו במרפסת שלו סוכה. סוכה יפה מאוד, נחמדה מאוד, נעימה מאוד. מה רע בזה? אבל זה מקיים גלות. יוצא מהרגל שלו, הולך להיות המרפסת. גלות. יוצא ידי חובה. אז זה מה שאפשר להוציא מהפרשה הזאת. אדם, גם אדם שיצר בכל מיני תיקונים על מעשים שהוא עשה, אפשר לעשות תיקונים גם בצורה קלה. אם אדם מקבל שזה תיקון, זכה. כמו כתוב בספרים על הביזיונות. אדם צריך תיקון עוונות, אז אחד עושה ידי סיגופים ותעניות. אחד עושה ידי פדיון תעניות, נתן הרבה כסף. מה עושה אחד? אין לו כסף, אין לו כוח להתענות. ביזיונות, קבלה ביזיונות. ידי ביזיונות, ישמע ביזיונו וידום, אז גם כן, עושה תיקון עוונות. יותר מזה יש. יותר מזה כתוב במסורת מאדמו"רי בעלז, המקור הוא מאחד הצדיקים הקודמים, שאמר את זה לפני בעלז. אם אדם מדבר עם חברו, אחד קצת פגע בשני, והשני יש לו איזו עקיצה לומר לו, יש לו איזו עקיצה טובה להגיד לו. ועומד על לשון העקיצה הזאת, הוא מתאפק ולא אומר את העקיצה הזאת, אז זה נחשב כמו פרידה לתעניות. יש אופנים, יש תיקונים קלים. לא צריכים תמיד לחפש עבודה קשה. אפשר גם בתיקונים קלים לעשות. אז זה הלימוד מיצחק. יצחק הוא מידת הדין, מידת היראה. כולו דין. אבל הדין של יצחק, דין מתוק. זה דין של צחוק. הוא עובר אותו בקלות. עם הדינים שלו הוא חי יותר מכל האבות. עם הדינים שלו הוא מצליח בכל מקום שהוא נמצא. והוא אחראי על הגאולה בסוף. הגאולה בזכות יצחק. אומרים ליצחק אבינו אתה. הוא מלמד זכות בסוף לקראת הגאולה. אז זה יצחק שבגלל הדינים שלו, בגלל שהוא עומד עם ידעת הדין, בגלל גודל יראת שמיים שלו, הוא זוכה שכל דבר מצליח. וגם הזיווג שלו, ברגע שהוא מבקש, מיד הוא מקבל. זה יצחק. רש"י מביא שגם את השידור של הקטורה יצחק עשה. יצחק הלך, הביא אותה לאברהם. לא רק שהשידוך אצלו הולך בקלות, הוא גם עשה לשדך לאביו את השידוך בקלות. עונה כתוב יצא ותיכי עינה מרות, אבל ידוע כבר מהסיפורי מעשיות, זה הסוד של הבטלר העיוור, זה יצחק. ותיכי עינה מרות שהוא לא רואה את העולם,
התעלה מעל העולם, שכל העולם לא שווה מבט שלו. הוא לא צריך להסתכל על העולם. העיניים שלו רואות רק רוחניות. כמו שמספרים על המגיני מזריץ', לפני שנפטר, הוא אמר, אנשים היו אותו בחדר, כנראה שראו שהוא לא רואה אותם. הוא אמר להם שהוא כבר לא רואה דברים גשמים, הוא רואה רק שמות הוויה. כל מה שמסתכל הוא רואה שמות הוויה, זה משהו. או כמו שמספר צדיק אחד, שנכנס פעם בליל שבת הביתה, התחיל למשש את הקירות. שאלו אותו, מה קרה? הוא לא רואה, אז הוא הולך לאורך הקיר, שלא ייפול. הוא אומר, מה אתה לא רואה? יש נרות דולקים על השולחן, וכל החדר מאיר. אני לא רואה נרות, לא רואה. אז שאלו את הרבנית, מה קרה? מה היה בעיה עם הנרות? אז הוא אומר, כן, שלא הספיק להדליק לפני השקיעה, אז היא ביקשה מגוי שידליק נרות אחרי השקיעה. אז הוא לא ראה את הנרות, לא ראה. נרות בלי קדושה, הוא לא ראה אותו. אז זה תכהן העיניו של יצחק. לא רואה. הוא לא רואה את עשיו, הוא לא רואה את יעקב, הוא לא רואה אותם. אבל מה הוא כן רואה? כשעשיו נכנס, הוא רואה גיהנום פתוחה תחתיו. כשיעקב הוא נכנס, הוא רואה גן עדן. שואלים, כן, איך עד עכשיו עשיו יטעה אותו? תרץ לזה רבי צדוק בפרי צדיק. עשיו כל פעם שהמביא אוכל לאביו היה עושה בזה כיבוד אב. אז היה מאיר על זה מצוות כיבוד אב. אז הוא ראה פה דבר טוב. אבל עכשיו שהוא הביא לו את הסעודה עכשיו, הוא לא עשה בזה כיבוד אב. למה? כי כתוב המדרש שהוא הלך לצוד ציד ולא הצליח לצוד. לא הצליח. ואז הוא הרג כלב והביא לאביו כלב. זה לא איזה כיבוד אב, זה לא מה שאבא שלו ביקש. אז פה לא העיר על זה מצוות כיבוד אב. אז פה הגיהנום פתוחה תחתיו. מה שיצחק ראה. אז זה הפרשה שלנו, לזכות. אפשר לזכות לתיקון של הבית לרעיבר. לזכות לצחוק של יצחק ורבקה. ולזכות לשידוך כמו יצחק ורבקה. שיהיה צחוק גדול, שיהיה צחוק גדול. מאפתה המשפחה הוא משוגע. בחור בן 40, לוקח ילדה בת 3. זה לפי רש"י, נגיד אפילו לפי תוספות שהייתה בת 14, אז גם כן. בחור בן 40 לוקח אחת בת 14. לא. זה צחוק גדול. אבל מי קבר את מי? הוא קבר אותה בסוף. הוא קבר אותה. אז שיעזור מה שיעיר עלינו, האור של יצחק ורבקה, האור של הצחוק הגדול, האור של הגאולה.